טוב, זה משהו קטן שרציתי, ששיחקתי איתו ורציתי לשתף. טופס רב שלבי עם back במייק. רעיון שעלה לי מאיזה סשן של אוטו טיוזדיי, ומישהו אמר גם שהוא משתמש בבק במייק בתור כאילו backend, הציג שם HTML, הציג שם דברים, אמרתי וואי מגניב, ופתאום היה לי הזדמנות לעשות את זה בעבודה, עשיתי, אמרתי יאללה נקליט איזה משהו, נראה איך זה נראה. אז שם יוחאי אימייל יוחאי יוחאי.net, Enter, זה העביר אותי לשלב השני. Notes, Git, Submit. תודה רבה. אני חייב להגיד שכל הקוד פה נכתב על ידי AI והכל. אני גם יודע לכתוב קוד, אבל זה היה לוקח לי הרבה יותר זמן. וגם זה בשביל משחק, אז מה אכפת לי. טוב, ככה זה נראה בבק, פה ובוק, שמגדיר את מה שאנחנו רוצים לקבל מהטופס, name, email, notes, וגם שלב, מה השלב הנוכחי. פה עשיתי את זה במשתנים של header ופוטר, כדי שיהיה לי קל כל פעם להגיש את אותו HTML בלי כאילו לשכפל, ואז אני יכול לשנות פה רק פעם אחת. זה השלבים, אם זה השלב הראשון, אם השלב זה השלב הראשון, אז הוא יציג את ה-HTML הזה, שזה שם ואימייל, ואם השלב השני הוא יציג את ההערות. שלב שלישי, מה זה? זה התודה, ומציג את הדברים שלהם. ואני שהיה לי פה איזה שיפור קטן, למרות שאני רוצה לבנות את זה מ-0, אבל בואו נראה. פה זה הבלופרינט של הסצנריו, משתמש בווינדסרף, כמו דומה לקרסר, קורסר, VS Code, קופיילוט. עורך קוד AI, אני אומר לו תעשה משהו, the primary color to dark navy blue with orange accent, סתם נניח. אז אני ככה מבקש ממנו והוא עורך את הקובץ ועובד על זה. בינתיים, הנה. הנה, אתם רואים מה, משתנה שקוראים לו header, הוא שינה רק אותו, והוא לא צריך לשנות את כל ה-CSS, כל הסגנון, כל פעם מחדש. יאללה, עדכנתי, תודה רבה, ניתן לו accept all, ואני שומר את הקובץ, נעשה פה import blueprint, choose file blueprint. יאללה, עדכן אותו, אני יכול לשמור. ונראה מה הוא אומר לי פה. הוא שינה את הצבע, כמו שאפשר לראות, הצבע היה כזה בהיר כזה. השם שלי יוחאי, אימייל יוחאי@יוחאי.net, continue to subscribe, יפה. היי יוחאי, זה עדכון שאמרתי לו מקודם להציג פה את השם שהגישו בטופס הקודם. בואו נראה את הפרמטרים פה. הנה, יש פה את הפרמטרים, סטפ 2, submit name, יוחאי, submit email,
יפה מאוד. הוא גם עשה את ה-escape URL פה, כאילו, עשה לבד, לא נגעתי בזה. יפה. Please tell us a bit more about yourself. Additional notes. I like automations. לחזור לזה, להגיש, נגיש. Thank you. יופי. יוחאי, I like automation. מעולה. submit another. אחלה. אפשר לראות את זה פה, בואו נעשה ריצות, שנראה מה קורה. אני יכול לסגור. זה הישן, סליחה. יוחאי, וואו. גם בוא נראה שהוא עשה לבד את ה... לא ביקשתי ממנו לעשות את זה, אבל הוא עשה, אז מה אכפת לי? בוא נראה איזה סתם מעניין מה הוא עשה פה. input type email, אז זה בעצם נראה לי הדפדפן עצמו מציג את הדבר הזה. בוא נראה שנייה, גם ככה מעניין, לראות מה הוא כתב לי פה. מגניב מאוד. וואו, יאללה. וזה רץ לנו, שנראה מה קורה. נעשה את זה ככה רגע. יפה, אז אני מריץ אותו פה בשביל לבדוק, continue. אז אפשר לראות שהוא בעצם שולח בקשה לשרת, למייק, לבקאנד שלנו, ופה הוא מקבל את הנתונים מהטופס. היינו בסטפ מספר 1, אז הוא שולח שהסטפ הבא שהוא רוצה לקבל זה סטפ 2, השם זה יוחאי והאימייל זה האימייל. פה אנחנו רואים שהוא מגדיר את השלב, יוחאי, וואו את זה, ונוטס עדיין אין, כי זה רק פה בשלב הזה. ההדר והפוטר לא השתנו, הם אותו דבר לכל אורך השלבים, אז ככה שמתי אותם פה שיהיה קל לגשת אליהם. ופה פה בעצם מגדיר את השלבים, את ה-HTML של כל שלב. אז האינפוט זה 2, אם זה 2, זה התוצאה, האוטפוט, הפלט. submit form. בטח קשה לראות, אז אני לא אתמקד בזה, אבל זה הפלט. ואפשר לראות שהוא החזיר את ה-HTML, שזה header, output השלב, והfooter. עכשיו נריץ אותו עוד פעם, ונראה additional notes, make it easy. וניתן לו submit. אפשר לראות שהוא submit name, email, ועכשיו יש פה notes. זהו, בעצם הוא שלח את השלב השלישי עכשיו, ולא את השני, שלב 3, שזה ה-thank you, וזה נשאר אותו דבר, פשוט השלב השתנה. עכשיו אפשר לעשות את זה גם עם טוב, נגיע לזה, עם פיצולים כאילו, אבל נראה לי היה יותר קל ככה. וזהו. אין פה איזה פאוזה.